זה אתה. אם הצלחת להביא לו את זה. מה שלומך, יואל? נהדר. עד לפני דקה. באתי לדבר. אז דבר. אני יודע שהמצב שלנו לא היה כל כך טוב. בלשון המעטה. אני יודע שגם אני עשיתי טעויות. אני חושב שהגיע הזמן שנשים את העבר מאחורי. Set a new record high. Dow Jones Industrials gaining 30 points to close at 12,803. It had hit 12,000. אני רוצה לפתוח דף חדש. ומה אם אני לא רוצה לפתוח דף חדש? אני רציני. גם אני. יואל, הבא. אני רוצה להשלים. אולי תפסיק עם ההצגות שלך ותגיד למה באת. גילו אצלי סרטן לפני 4 חודשים. אני צריך לעבור ניתוח בצרפת. טוב. עכשיו הבנתי. שתהיה לך טיסה נעימה. עכשיו אם תסלח לי. יש לי פגישה חשובה להגיע אליה. מה, אתה לא? יואל, תקשיב. לא! אני הקשבתי מספיק. אתה לא מקבל אגורה. ולא אכפת לך אם אני אמות. אכפת. אבל אני יודע שאם אני אתן לך את הכסף, אני אשנא את עצמי הרבה יותר. את האמת, אתה לא שווה את זה. יואל. אני יודע שאני לא... אתה לא יודע כלום! אתה בחיים שלך לא ידעת! אתה עזבת אותנו, תתמודד עם זה. אתה רוצה לפתוח דף חדש? חוצפן. היו לי סיבות משלי, סיבות שלא היו קשורות אליך. כן, אבל הם השפיעו עליי. אני מצטער, זאת לא הייתה הכוונה שלי. זה הצליח לך בכל מקרה. יואל, תקשיב. תן לי עוד הזדמנות. אתה התקווה האחרונה שלי. אתה חייב לי. חייב לך? על מה? 14 שנים שגידלתי אותך. סליחה? כן, מה שאתה שומע. יש לי כאן את כל הקבלות, כל החישובים. כמה עלית לי מהרגע שנולדת עד שעזבת? אתה לא רציני. מהטיטולים, החשבונות מהגן, האופניים הראשונות שלך, האוכל, החופשות, הכל. אני לא רוצה את הכל, רק מה שאני צריך. לך מכאן עכשיו. עכשיו. אני גוסס. אז לך תגסוס במקום אחר.
It's not time to make a change. Just relax, take it easy. You're still young, that's your fault. There's so much you have to know. Find a girl, settle down. If you want, you can marry. Look at me, I am old, but I'm happy. I was once like you are now, and I know that it's not easy to be calm when you found something going on. But take your time, think a lot. I think of everything you've got, but you will still be here tomorrow, but your dreams may not. But I try to explain, when I do, he turns away again. It's always been the same, same old story. The moment I could talk, I was ordered to listen. Now there's a way, and I know that I have to go away. I know I have to go away.